מרק המשיק הולך על ביתה וגם מפקיע. איזו טעות של מרציאנו, של סלובקיה להגיע לאחד על אחד של רוברט מאק, והוא ישים את זה ברשת. 2-0 לסלובקיה, וגול פה משנה דינמיקה. סולומון יגביה את הקרן, והנה הנגיחה פנימה, ערן זהבי כמובן. 2-1, דקה 68, זהבי מחזיר אותנו למשחק. גולסה ו2-2 של ערן זהבי. הנה זה מגיע, הנה זה מגיע, שער שני של זהבי. זה היה כתוב בענק, ועכשיו אנחנו גם רוצים מהפך. יש עוד זמן לנצח. עומרי, בואו לא נאבד תקווה אם יצאנו מהאופסייד הזה בשלום. ערן זהבי כבש כבר 2.